בג"ץ הוציא היום צו שמקפיא למשך חודשיים את יישום חוק ההסדרה. החוק הזה היה אמור להיכנס לתוקף לפני מספר ימים, ואנחנו משוחחים עם השר אורי אריאל. שלום לך, השר אריאל. ערב טוב, אמיר. השר אריאל, בג"ץ מעכב את יישום חוק ההסדרה. עיכוב טכני, או יש כאן סכנה לאחד החוקים הכי עקרוניים מבחינת הבית היהודי? נכון, זה אכן בעיה גדולה מאוד. אני חושב שיש פה טעות מצד הבג"ץ לעכב את החוק הזה, וזה כבר עיכוב מתמשך, ארוך מאוד. זה מצטרף להחזרת חוק המיסוי על דירה שלישית וחוקים אחרים שבעצם הבג"ץ שם את עצמו מעל הכנסת. בסוף, אם זה יימשך כך, זה יוביל לכך שהכנסת חוקק חוק ההתגברות, שפירושו שיש דרך איך לעשות חוק גם אחרי שהבג"ץ החליט שהוא לא עומד במבחנים מסוימים. אז מתי זה ישתנה? מציע... אולי הגיע הרגע האמת שבו צריך להתעמת עם השותפים הקואליציונים שמסרבים לאותם שינויים שנוגעים לבית המשפט העליון כדי למנוע את המצבים האלה, כולנו. כן, נכון. מי שידחוף אותנו הכי מהר לכיוון החקיקה זה דווקא הבג"ץ בעצמו. אם זה יימשך ככה, אני חושב שהוא לא ישאיר ברירה גם לסיעת כולנו בראשות כחלון. כי יש בסוף איזשהו גבול. האיזון נשבר, נוצר מצב של, הייתי אומר, התנשאות מסוימת מצד הבג"ץ על הכנסת. זה לא דבר שיכול להימשך בצורה הזאת, וזה יביא ויכריח את הכנסת אכן לחוקק חוק שהגדיר את היחסים בין הבג"ץ לבין הכנסת. הפרדת רשויות היא לא רק סיסמה, היא צריכה לעבוד באמת בשטח. הכנסת מחוקקת, אם אין משהו באמת יוצא, יוצא דופן, ואין פה דבר כזה. כן. זה לא יכול להימשך כך. אוקיי. השר אריאל, אתה אומר בראיון לעיתון שביעי שבנט לא ימצא את הקולות אצל ההיפסטרים בתל אביב ולא אצל הזוגות החד מיניים. והנה הציוץ הזה היום של השר בנט בעניין יועצת התקשורת שלו. הנה אנחנו רואים את הדברים שבעיני הרבה אנשים יש פה אמירה מאוד פשוטה. הוא לא מפלה אדם בגלל המיניות שלו. אתה מפרש את זה כפגיעה באלקטורט של הבית היהודי? לא, בואו לא נקשור ולא נערבב. אני עושה הערכה פוליטית, זה דבר אחד. אני חושב שלא שם נמצא את הקולות של הציונות הדתית, של הבית היהודי. ומאידך, אני חושב שלהעסיק אנשים, לא צריך לבדוק את נטיותיהם האלה ואחרות. זה לא סיבה להתבייש להעסיק אדם כך, אבל זה גם לא סיבה להתגאות בכך. וזו ההערה שלי. כל השאר, כל מעסיק יעשה כרצונו, אם זה שר או אם זה בוס באיזה מפעל, זה בסדר גמור, אני לא מתערב בחייהם הפרטיים של אנשים. ולעניין ההיפסטרים, אתה מרגיש מה, שהשר בנט קורץ לקהלים שאין סיכוי שהם יצביעו לבית היהודי? זה מה שהוא עושה? אני אומר את זה בצורה ברורה מפורשת, גם אצלך עכשיו. זה לא קהל היעד שלנו פעמיים, אחד כי זה לא הציונות הדתית, ואנחנו מפלגת ציונות דתית. הדבר השני, כי יש במרכז הזה כל כך הרבה מפלגות, כמו הליכוד, כולנו, יש עתיד, ואפשר להמשיך, שאנחנו לא נקושש שם קולות, זה טעות, אבל מאידך, מי שילך לשם עלול להפסיד את הבסיס של התומכים שלו, את הציונות הדתית עצמה, ולכן זאת טעות כפולה, ועדיף לא להיכנס למקום הזה. אוקיי, השר אורי אריאל, אני מודה לך מאוד על הדברים, תודה רבה. תודה, אמיר.